אנחנו ערוץ חדש, כאן ועכשיו. רק שתדעו, אנחנו ערוץ של קומבט ארמס, לי קוראים אלעד, ולחבר שלי שיהיה בסרטונים הבאים קוראים עידו. היום נלמד אתכם איך להוריד את המשחק המופלא הזה. קודם כל, גוגל. בגוגל כותבים קומבט ארמס, הנה, זה נמצא כבר ישר. פה נכנסים, קודם כל חובה לעשות לוגין, ומי שאין לו משתמש בנקסון חייב, אבל חייב לעשות סיינאפ. אז עכשיו הולכים לדאונלוד, עושים קומבט ארמס דאונלודר. פה agree, מחכים 3 שניות, ועושים open. מחכים, כן, זה לוקח זמן. פה עושים yes, ופה agree. פה אתם עושים browse על איפה שאתם רוצים. יש לכם פה את כל התיקים שיש לכם במחשב, את כל הדברים. עושים install, אוקיי, ופשוט מחכים. אני אעשה cancel בגלל שלי יש קומבט ארמס, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי.